פיקי. איפה היא? מה קורה שם? יש כאן מישהי שמחזיקה את המטה. תביא את המטה או שאני יורה. אל תראו, אל תראו! פיקי! תביא לי את המטה. זוז. זוז! לא, זה מסוכן, ויקי, תביא לי את המטה! אל תגעו, אני אביא לכם את המטה! ויקי, תני לי אותו. תני לי. מה אתה עושה? תני לי אותו. מטה בידינו. יופי. תעשה משהו. עכשיו תגמור את הסיפור. זה בשביל הקוברה. איתן!